ברוכים הבאים לאכסניית הנוער תל חי. אכסניה המציעה בנוסף לאירוח ולינה בלב אצבע הגליל גם חוויית תוכן חדשנית, אינטראקטיבית ומרתקת. חוויה שלא תוכלו לחוות בשום מקום אחר. מיצג יושבים על הגדר מעניק לצופים תמונה רחבה של אצבע הגליל ושל החיים באזור מראשית ההתיישבות ועד ימינו. אבל זה עוד לא הכל. בסיום הסרט מוזמנים המשתתפים לאחוז בשלטים ולקחת חלק במשחק ידע אינטראקטיבי מלהיב. המשתתפים נהנים מהתחרות ותוך כדי כך צוברים ידע נוסף אודות האזור בו הם מבקרים. אכסניית הנוער תל חי מספקת אירוח ולינה בנוף מפעים, נקודת יציאה מצוינת לטיולים, אולמות, כיתות לימוד ואולם ספורט, צוות מקצועי ושירות מכל הלב. המרכז החינוכי החדש המשלב מיצג אור קולי ותחרות ידע עם דגם תלת-מימדי של ארץ ישראל ותצפית מדהימה אל עמק החולה, נוף הגולן והחרמון. מאפשר למבקרים לשלב בתוכניתם פעילות מעשירה, חווייתית ומהנה. מיצג יושבים על הגדר בתל חי הוא חוליה נוספת בשרשרת התוכניות החינוכיות העשירות שמציעה אנה למבקריה בכל רחבי הארץ. מיצג חדשות המרד הגדול במצדה. מיצג שביל הזהב בפקיעין. תוכנית קווים אדומים בדמוקרטיה הישראלית באכסניית הנוער על שם יצחק רבין בירושלים ועוד. הנכם מוזמנים לבקר בתוכניות החינוכיות של אגודת אכסניות הנוער. אגודת אכסניות הנוער, כי התוכן נמצא כבר בפנים.